מסתובבים הפתומות בחוץ, לא? לא, אין, זוכר אותך. לפני זה 10 שנים. פחות. 5. כן. בזמן שחזרתי לשירות לאומי? כן. הוא מגביל. מה? אבא שלך שיחקתי לפני וזה צ'יפצ'אק. חודש בערך. רקמה רכה. מקור הזה זה לא רקמה רכה. רגע, עוד לא היה את המשחק עם באר שבע וחומש, נכון? כן, זה. היה? מה, מהריצה? כן, כן. השייפים של ה... ממש התרגש. איפה היית עכשיו? עוד באירופה או שהוא... כן, סלובקיה. הוא שם. הם עכשיו עושים את הצעה סביב הוא אומר על מהפתח שלפני... וואלה? זה מפגר לגמרי, אנחנו לא עושים את זה. ממש מוזר, אני חושבת טוב, שבוע הבא יש סיכוי? שבוע הבא. בחיפה שיחקת? בערך פעמים. ראיתי אולי פעמיים.